שומע מחבל, כי לא רואה אותו, הכל מלא עשן, אני שומע מחבל שהוא צועק ממש קרוב אליי, בקול גרוני עמוק כזה, אללה הוא אכבר. אז שאלתי אותו, ומה עשית? אז הוא אמר לי, צעקתי לו בחזרה, אללה הוא אכבר. הוא שמר על החוש הומור שלו גם במצב הקשה הזה. ובסופו של דבר, אחרי שבעצם האש מהדירה פוסקת, אז היה מבקש אישור לפרוץ אל הדירה, והמגד לא מאשר לו לפרוץ אל הדירה, לפרוץ אל הדירה פנימה. בדיעבד התברר שהדירה הזאת בעצם היה בתוכה ממש מערך ביצורים מלא. כלומר, בנו בתוך החדר, זה לא בדיוק סלון, אבל החדר המרכזי של הדירה, בנו מערך שלם עם שקי חול, עם טיפולים. לכן המחבלים לא נפגעו מיד מהרימונים שנזרקו לתוכם. חלק מהמחבלים שהיו בדירה קפצו החוצה ונורו על ידי כוחותינו שעיקפו את המבנה מבחוץ. בניה אחר כך יורד למטה אל הלובי, יוצא החוצה ויורד טיל מתדור אל תוך הדירה כדי להשלים את המלאכה, מכווין ירי של טנקים ומסקרים אל תוך הבניין, ובסופו של דבר הקרב מוכרע. מיד לאחר מכן, כדי לא שחיילים ייכנסו להלם, אז אחרי דבר כזה, אז מקבלים עוד פקודה להמשיך לסרוק מבנה נוסף, וגם בפקודה הזאת הם עומדים, במשימה הזאת הם עומדים בכבוד. ואני יכול לספר ש... לא, תודה רבה, תודה רבה היום. אני יכול לספר שבאמת אחרי הקרב הזה, א', אני יכול להגיד בדיעבד ששמענו הרבה עדויות של אנשים שהשתתפו בקרב הזה, ואנשים ש... חוו את הקרב הזה במעטפת. עדויות משלימות שהן תואמות אחת לסיפור המפורט שבניה סיפר. אם כי כמובן תמיד כל דבר נראה אחרת מזווית ראייה של מפקד שצריך להוריד את החיילים שלו, או מזווית ראייה של החייל שבעצמו חווה את האירוע, והוא רואה רק את הזווית האישית שלו ולא את הזווית הרחבה יותר של המפקד שרואה את הקרב. ולמעשה, אחד מהחברים של בניה, שהוא הגוף קצינים, שהיה גם כן במבצע עופרת יצוקה, מפקד של צוות בפלס"ר, אז הוא סיפר שהם פגשו את המחלקה של בניה כמה ימים אחרי הקרב הזה, במפגש הזה התחושה שלהם הייתה, המפגש שלהם הייתה להם, הצוות שלו היה ככה תחושה של נמיכות רוח, כי הם הרגישו שהם לא עושים ממש שום דבר משמעותי. והמפגש הזה עם הצוות של בניה היה מפגש כזה נרים, כלומר הצוות, המחלקה שלו הייתה חדורה אנרגיות טובות, אנרגיות חיוביות, שהם הצליחו בכל מפגש כזה עם אנשים אחרים להרים אותם לרמות אחרות. שאלתי את בניה אחרי חודש בערך אחרי הקרב, שאלתי אותו, תגיד לי, בן, אתה עכשיו מערכת היחסים שלך עם החיילים שלך, אותם חיילים שבהתחלה הייתה המערכת הזאת רוויה חיכוכים וטאקלים, איך אתה מרגיש איתם עכשיו? אבא, לא, עדיין לא סבל, אני עדיין לא סבל רצון. אני אומר, בניה, מה קרה? עדיין לא, אחרי דבר כזה, בעצם אתה עמדת בסוג כזה של מבחן עליון של מפקד בקרב, ומה יש לך? מה יש לך? לא, לא, לא כולם. יש להם עוד לצפות מההתנהלות שלך, אז הוא אומר, תשמע אבא, הם עכשיו מפחדים ממני. הם מתייחסים אליי כמו איזה סוג של אדם לא מהעולם הזה, ואני לא רוצה שהם יפחדו ממני, אני רוצה שהמערכת היחסים שלנו
תהיה מושתתת על יחסים של, של אהבה, רעות, ולא של, של תחושות של פחד. ובסופו של דבר אני חושב שבדברים האלה, בדברים הללו גם באמת לאחר מכן מאוד מאוד הצליח. אני אספר לכם עוד אנקדוטה מהתקופה הזאת, שגם חזרה עליה באירועים אחרים. פעם אחת מגיע לאשתי ומבקש ממנה איזושהי הלוואה קטנה לגמור את החודש. אומרת לו, מה פירוש הלוואה לגמור את החודש? אתה עכשיו קצין בקבע, מה, יש לך איזשהו מחסור בכסף? אז הוא אומר, תשמעי, אני אספר לך את האמת. אני בתור מ"מ צריך ללכת לעשות ביקורי בית אצל החיילים שלי. ואני מגיע גם כן למשפחות שהמצב הכלכלי שלהם הוא קשה מאוד. אני רואה שהם קנו חבילת ופלות וקוקולה לכבוד הביקור של המפקד של הבן שלהם, אבל חוץ מזה באמת אין בבית שום דבר. ואני לא מצליח לאכול, הוואפל, אני אוכל מתוך נימוס, אבל הוואפל נתקע לי בגרון. אני יוצא מביקור כזה, ואני הולך לסופר בקרוב וממלא כמה עגלות עם מצרכים ועושה משלוח בעילום של המשפחה הזאת. וככה, מה לעשות, יש לי במחלקה 25 חיילים, אפשר להגיד שיותר מחצי מהם המצב שלהם הוא לא טוב. אני עוזר להם, עוזר לחיילים בודדים, נותן להם דמי כיס. אין משכורת הצבאית לא מספיקה. אז זה באמת, זה גם דברים שאנחנו גם קיבלנו להם אישוש מקורות אחרים בלתי תלויים, ולא סיפורים שהוא סיפר לנו. גם אחר כך, כשהוא כבר היה מ"פ, אז כל פעם לפני יציאה שהפלוגה שלו הייתה לצאת הביתה, הוא היה הולך לאחראי מטבח, והיה אומר לו להכין חבילות מזון לחיילים בודדים, או חיילים בודדים שהם היו מגויסים מחו"ל, או חיילים שהם היו מנותקי קשר עם משפחות. ואחרי שהוא היה מכין את החבילות, אז אותו אחראי מטבח סיפר לנו אחר כך, והיה מגיע באופן קבוע, והיה שם בכל חבילה כזאת מעטפה עם כסף מכספו האישי, כדי שיהיה בזמן החופשה, חוץ מהחבילת מזון שהוא ארז לחיילים האלה, גם יהיה להם כסף לדמי כיס. וגם לדברים הללו אנחנו קיבלנו אישוש ממקורות בלתי תלויים, כמו שאומרים, לא סיפורים בעלמא, חוץ מגם מהסיפור של האחראי מטבח עצמו, אבל גם קיבלנו, גם אחר כך הגיעו לנו במהלך השבעה כל מיני תגובות ממשפחות שכותבים בדיעבד שהתברר להם, התבררו להם כל מיני דברים בראייה דיעבדית. אני יכול לספר לכם דברים ששייכים לשבועות, משהו, אנקדוטה ששייכת לאחד השבועות הקרב ובא, שבו אנחנו קוראים על הגירות של עם ישראל כולו, שנכנס לתורה במעמד הר סיני, נכנס לעול תורה ומצוות במעמד הר סיני, וגם על הגירות של רות, שהייתה רק החנימה של מלכות, מלכות בדוד. אז יש סיפור אחד במיוחד שריגש אותנו. פנה אלינו כמעט שנה אחרי ממש סמוך לשבועות הראשון אחרי שבנה נהרג. אני מקבל טלפון ממישהו שמציג את עצמו כאחד החיילים של בנה, הפקודים של בנה בסיירת גבעתי, והוא מספר שהוא בן לאבא יהודי ואם נוכריה, והוא החליט לעבור תהליך גיור במסגרת הצבא. מי שהניע אותו לעשות את תהליך הגיור הזה היה בניה
באותה תקופה קצרצרה שבניה בעצם באותה תקופה קצרצרה שבניה פיקד על הסיירת, בניה קיבל את הפיקוד על הסיירת באותו יום שבארמון נחטפו הנערים מצומת גוש עציון, ובעצם פיקד על הסיירת 7 שבועות וביום 50 הוא נהרג. ובאותם 7 שבועות הוא הספיק בתקופה ממש קצרה, הוא הספיק להטביע את חותמו על על האנשים שעליהם הוא פיקד בצורה יוצאת מגדר רגיל, וגם הוא הספיק לנהל עם החייל הזה בתוך כל המוקה והמוקה, הוא כמעט לא ישן באותם 7 שבועות, הספיק גם לנהל איתו שיחות נפש ארוכות כאילותו, ושכנע אותו להתחיל תהליך גיור שהוא אותו התחיל אחרי שבנה נהרג. כשהוא עמד לפני בית הדין, שאלו אותו, עכשיו הוא קורא לך איליה, אתה צריך לבחור לך השם יהודי, עכשיו התגיירת, מה השם שאתה בוחר? אז הוא בחר בשמו של בניה, כשמו העברי, ואותנו זה ריגש מאוד, אפילו במידה מסוימת יותר מאשר כל אותם הורים שקראו לילדיהם על שמו, כי כאן זה בחירה של אדם להיקרא בעצמו על שמו, ועל הילד הקטן אין בחירה כידוע, אז זה באמת היה משהו חריג. ובאמת, בכל התקופה הזאת, אנחנו כמעט לא ראינו אותו. אנחנו כמעט לא ראינו אותו, בעצם הוא... אני נסעתי בעצמי לתקף שבו הוא קיבל את הפיקוד על הסיירת, בנחל עוז, כשמיועז בנחל עוז, והוא לא רצה שאף אחד במשפחה יבוא, וגם אני לא יבוא, אמר, אתם תבואו רק לטקס הסיום, שאני מסיים את התפקיד, אז יש לי קבלות, אני מראה מה עשיתי, שאני נכנס לתפקיד, ואני לא עשיתי שום דבר, רק נכנסתי לתפקיד, מה, אני לא רוצה להנות מאווירה, אוויר פסגות שאני בעצם אולי לא ראוי לו. ואני דחקתי בו מאוד, ובסופו של דבר כמעט על כוחו אפשר להגיד, הוא הסכים בדיוק. בסוף הגעתי לשם להיות איתו בטקס קבלת הפיקוד על הסיירת, ונעשה שם נאום קצר, גם כן נאום של דקה אחת, שבו מודה לבורא עולם שנתנו את הזכות הזאת לפקד על פלוגת הקצה של חטיבת גבעתי, ומקווה שהוא יזכה לקיים את הפסוק ירדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם, פסוק של דוד המלך אמר, ואותה שבת הייתה גם שבת פרשת בעלותך, אז הוא אמר שהוא מקווה גם שהוא יזכה להשיב את כל לוחמיו לביתם בשלום. הוא ציטט את הפסוק, שגם עליו דרשו את זה חז"ל, את הדרשה הזאת, ובנוחו יאמר שובה השם לכבוד אלפי ישראל, שזו תפילה של משה רבנו, שמהמלחמה עם כולם יחזרו הביתה לשלום. לצערנו הוא לא זכה, אבל זה היה הרוח שפיימה בתוכו. אנחנו לא זכינו לפגוש אותו מאז כמעט, אני פעם אחת הוא הגיע לכמה, שבוע אחר לך מכן הוא הגיע לכמה דקות לזה, שהוא אירוע משפחתי, אמר שלום ומיד המשיך הלאה לדרכו. הוא היה עסוק כל כולו בהכנת היה בעצם תהליך של הסלמה כל הזמן, בעצם מחטיפת הנערים, הייתה הסלמה רצופה אל תוך צוק איתן, והוא היה עסוק מאוד בהכשרת היחידה שלו למלחמה, ובעצם אני לא ראיתי אותו מאז. מאז אותה פגישה, כמעט 6 שבועות עד שהוא נהרג. פעם אחרונה ראיתי אותו 6 שבועות לפני שהוא נהרג. באותו שבוע שבו הוא נהרג, אנחנו מקבלים, זה היה ביום שני, הוא היה נהרג ביום שישי, באותו שבוע ביום שני, אנחנו מקבלים טלפון בשעת לילה מאוחרת, ובצד השני בניה, אבא, אמא, מה נשמע, מה שלומכם? מה
אני שמע להקיף אותה, הוא היה מד רוצף, אתה נמצא? אני בדרך לסורוקה. מה קרה לסורוקה? אתה נוסע לבקר חייל שנפצע ממנו? אני נפצעתי בקטנה, אז משהו קטן, לא פעוז. נוסע לקבל טיפול רפואי. בסדר, אנחנו אומרים לו, תשמע, סורוקה, קריית ארבע, כולה עכשיו לילה, שעה נסיעה, אנחנו נוסעים לבקר אותך, לא ראינו אותך כל כך הרבה זמן, אנחנו רוצים לראות אותך, נגיד לך שלום. הוא אומר, לא, הוא אומר לאשתי, לא אמא, אני לא מוכן שתבוא לבקר אותי, אני בכלל אשתי שואל אותו, למה? בניה, מה קרה? למה אתה לא מוכן? לא, מה הפירוש אמא? אני אסרתי על החיילים שלי, שבזמן הפוגות שאנחנו יוצאים, חוזרים חזרה לצד הישראלי של הגבול, לפגוש את בני משפחותם, כי זה אני יודע שהדבר הזה תמיד גורם להתרופפות במתח הלחימה, זה גורם ליציאה מהפוקוס, רק אחד שחוזרים חזרה, זה עלול נלות בדם. אז אני לא יכול גם לפגוש אתכם. בסדר, אתה אמרת להם, אבל מי ידע מזה? אתה נמצא עם עוד אנשים, או שאתה חושב שמישהו ידע מזה? אז הוא אומר, אמא, מה פירוש? אני לא מבין אותך. מה פירוש? מי ידע? אני ידע. זאת אומרת, אני לא יכול להתנהג בעמת מידה אחת כלפי החיילים שלי, בעמת מידה אחרת כלפי עצמי. אני אמרתי להם שהם לא יכולים לפגוש את בני המשפחה שלהם, גם אני לא, אתם, אל תבואו לראות אותי. ואמרתי לבני הבני, כל הכבוד לך, אל תיתן אמא לבלבל אותך, אתה צריך במאה אחוז. וויתרנו על ההזדמנות האחרונה לראות אותו. אני לא מצטער על זה גם היום, למרות שאני חוזר על זה כל פעם, אני חושב על זה, אני לא מצטער על זה גם היום. אני חושב שאם היינו באים לשם, היינו מחלישים אותו, ולא מחזקים אותו. ובאותו לילה אחר כך סיפרה לנו האחות הראשית בסורוקה, שהיא באה אחר כך לנחם, בחורה מקיבוץ עין יעד בדרום, בערבה, היא סיפרה לנו שזה היה במיון לילה עוצמתי. קודם כל, היה לא הסכים שיתקלו בו ראשון, היו עוד כמה אנשים בתור במיון, וסורוקה אמרה קודם שיתקלו בהם, למרות שהפציעה שלו הייתה חמורה ביותר מכולן. אחר כך, שבאו לטפל בו, פשוט היה לו רסיס של לימון בחזה, הוא נפצע באחת ההתקלויות באותו שבוע. נפצע מרסיס בחזה והרסיס הציק לו והפצע הזדהם. הוא רצה להוציא אותו, להוציא את הרסיס. וכשבאו להוציא את הרסיס, אז גילו שהרסיס נמצא עמוק מדי, הוא גדול מדי, וזה מחייב ממש ניתוח כדי להוציא את הרסיס מתוך הגוף שלו. ואמרו לו, טוב, תתאשפז יומיים, נטפל בך עכשיו, נוציא את הרסיס ותחזור ליחידה שלך יומיים, אני לא יכול לעזוב את היחידה שלי. עכשיו, יש לנו כמה שעות הפוגה, אני רוצה לחזור. אז תסגרו את החתך בשני קליפסים כאלה שלא ייפתח, אני חוזר ליחידה. זה מה שעשו, הוא חזר עם הרסיס בחזרה ליחידה. אז בפרק זמן הזה שעבר, קיבל כמה תרופות הרגעה, אדמה, שטיפלו בו וטיפלו לו ברסיס בחזה, אז הוא לא שחררו אותו מיד, עד שתעבור ההשפעה של תרופות ההרגעה, אז הוא ניצל את הזמן הזה לא למנוחה, אלא הוא עבר בין ביקור חולים המוני בתוך חדר מיון, עבר מחולה לחולה, גם אנשים שהם לא חיילים, אזרחים, וגם כאלה שלו שהוא לא מכיר בכלל, שעה להתעניין לשלומם, זה הוא סיפר בדיחה, זה סתם חייך, זה תפיחה על השכם, כאילו עשה ממש סוג כזה של ביקור חולים המוני. וכשהוא הלך, אז אמרו לה, את יודעת מי זה? מי זה? אז אמרו, מי זה? אז אמרו, זה מפקד סיירת גבעתי. אמרה, בכלל לא יכול להיות, זה לא מנתפס על דעתי, שאדם כזה שאמור להיות מסוג כזה של דמות קשוחה, עם דיסטנס, התנהג בצורה כל כך לבבית ובצורה כל כך מעניינית. באותו בוקר שבו הוא נהרג, אז הם קיבלו משימה אחרונה לבצע, להיכנס עוד פעם לתוך אזור שנמצא מערבית בכרם שלום, אותו אזור של ממנו נחטף גלעד שליט, כי הצבא זיהה שם במשך
מבצר, שיש שם באזור הזה פיר של מנהרת תקיפה, שמוביל לכיוון ישראל, ככה לפחות הצבא חשב, לפי נפח התקשורת והמאמצים שהחמאס השקיע באזור הזה. והם פשוט רצו לפני שמסתיים המבצע ונכנסת הפסקת האש לתוקפה, הם רצו לנסות להכריע גם את ה... לסגור גם את הפינה הזאת, ולכן הם הכניסו אותם בעוד לילה את הכוח של מלאה, בעצם את כל גדוד הסיור של גבעתי, אבל בתוכו גם את פקודת הסיור של מלאה, שהיא קיבלה את המשימה לסרוק באופן מיוחד את האזור הזה. הם ראו שכשהם הגיעו לאותו אזור, הם ראו שבעצם נכנסים לאזור שהוא מול... למרות שהם סרקו את האזור הזה כבר קודם, הם ראו שהם נכנסו לאזור שאחרי שהם יצאו, שוב פעם כוחות חמאס נכנסו לתוכו, הם נלכדו אותו מחדש, הם נקשו אותו מחדש, הם התנהלו בזהירות הראויה, בשעה 8:00 נכנסת הפסקת האש לתוקפה, בנייה, נותן הנחיות מפורטות לכוחות שלו, איך צריך להתנהל במסגרת הפסקת האש, או עוד פתיחה באש במסגרת הפסקת האש, והוא יוצא להתארגן לתחילת הסריקה. בורח באותה שעה, הוא מתקשר, אנחנו יודעים על זה בדיעבד, מתקשר לחבר שלו, מדבר איתו בשיחה אישית, בטלפון מוצפן, טלפון שנקרא ורד הרים, טלפון מוצפן, אותו חבר הוא היה יחד איתו, היה קולגה שלו בגמן שבנה היה קצין במפקד צוות ואחר כך סמך מ"פ בפלס"ר, והוא צעיר יותר, ואותו חבר השתחרר מהצבא והוא חזר בחזרה לסיירת גבעתי בתור כוח עזר. הוא נמצא מחוץ למעגל, למעגל המגע של הסיירת, הוא נמצא במה שנקרא פלגת הצפיות שהיא מסייעת לפעילות הסיירת. ואותו חבר מגיע אלינו בשבעה, לקראת סוף השבעה, והוא רואים שיש לו מה להגיד, הוא לא מצליח להגיד, הוא פורץ עם בכי. הוא בוכה על כתפיי רבע שעה, ואחר כך אני אומר לו, תשמע, אני ראש קשה לך לומר, קח לך את הזמן, תחזור מתי שיהיה לך יותר כוח, נדבר אתה ואני ביחידות, לא לפני כולם. הוא חזר אחרי יומיים, אומר לי, אני רוצה לספר לך על שיחת הטלפון האחרונה שהייתה לי עם בנייה. בנייה אמר לי, מאירו, יש לי תחושה שמשהו מאוד לא טוב הולך לקרות לי. ואני ניסיתי להרגיע אותו, אמרתי לו, מה אתה דואג? תראה איזה פסטורליה יש עכשיו אחרי יותר מ10 ימים של ירי בלתי פוסק, של רעש, של מלחמה, מטוסים, פגזים, מקלעים, נקל, כל הקקפוניה הזאת, פתאום עכשיו הכל שקט, עוד מעט ציפור יתחילו לצייץ. בנה אומר לו, לא, אני לא מוכן שתבלבל אותי, יש לי הרגשה שמשהו לא טוב הולך לקרות לי. יש לי רק בקשה אחת אליך, שאם יקרה לי משהו, אז תלך לאבא שלי ותגיד לו שידעתי. ואומר, אני עכשיו ממלא את הצבא הזאת של בנייה, מספר לך שהוא ידע שהוא הולך למותו. ובאמת הפלא הגדול, זאת אומרת, אנחנו, הייתה לנו איזשהו שלב מסוים, איזושהי, תמיד אני מכיר בליבנו הספק, טרם ששמענו, הסיפור הזה, שאולי בגלל שהייתה תחושה כללית של הנה, הפסקת אש, מה שנקרא אווירת סוף קורס, כאילו סוף סוף עוד מעט גומרים, אז אולי יש הייתה התרופפות של המתח והמתח המבצעי, ואולי... אז התברר שבדיוק להפך, זאת אומרת, בנייה יצא למשימה האחרונה שלו, שיש לו הפוך לגמרי, תחושה פנימית ש... שהדברים מתנהלים בצורה כזאת, שזה עלול להיות קרב האחרון שלו, והוא היה דרוך לגמרי. ומה
באמת במהלך הסריקה, שכבר מגיע, הגיע כבר לקצה השטח שאותו היה צריך לסרוק, שטח לא גדול, וצריך להבין שבאמת השטח שם הוא קשה מאוד לסריקה, מתחת לכל שיח או בכל פינה, בכל מבנה יכול להיות פיר של מנהרה, וקשה מאוד להגיע, לא מוצאים שום דבר, ואז לקראת סוף הסריקה הם מזהים, הקשר שלו, ליאל גדוני, זיכרונו לברכה, שנהרג איתו, ובניה מזהים איזשהו דמות שנמצאת מעל איזה מבנה חקלאי. בניה מחליט שהוא רוצה ללכוד את הערבי הזה שנמצא שם באותו מקום. ניסיון מהעבר שלו בתוך, במסגרת מבצע צוק איתן, הוכיח שבמהלך המבצע הוא לחד כמה וכמה פעמים שווה בפעולות כאלה שהן פעולות מיוחדות, אפשר לקרוא לזה, פעולות שאופייניות לכוח כזה מיומן, שווה כל מיני ערבים שהסתובבו בסביבה, והיה איתו בחפ"ק חוקר שבויים, והוא הביא את האנשים הללו לחקירה מהירה. ורוצים מהם מידע רב ערך, גם אם לא היו לוחמי חמאס, גם היו מקומיים שהלכו לאסוף ירקות, אבל הם ידעו בדיוק איפה נמצאים הפירים והמלכודות והייבושים של חמאס, ורוצים מהם מידע מציל חיים, והוא בניה חשב אותו רגע, יש לפניו את המפתח, כמו שאומרים, לשאלת מיליון הדולר, איפה נמצאת המנהרה, נמצא פיר המנהרה הזה, שאותה, זאת הייתה המשימה שלו לגלות. ובאמת, הוא מבקש אישור מהמג"ד למשימה הזאת, כי המשימה הזאת של הגעה לאותו מבנה חקלאי חייבה אותו לצאת מתוך תחום גבולות הגזרה שנקבעו לו מראש. והוא מקבל אישור לכך ומחלק את הכוח שלו בצורה כזאת שהוא משאיר בעקב שלו צוות שלם מ-17 לוחמים עם קצין על כל ציודם בצורה כזאת שהם יהיו נסתרים מהתצפית של אותו אדם שנמצא על המבנה החקלאי הזה, בקומה שנייה של המבנה החקלאי הזה, ואת החפ"ק שלו הוא מחלק לשניים, שכוח אחד עם קצין הוא שולח אותו לאגף ולסגור את דרך הנסיגה, לאגף הוא מעבר לחממה שקיימת שם, לסגור את דרך הנסיגה של אותו אדם שנמצא במבנה החקלאי, והוא עצמו עונה עם הקשר שלו ועם עוד קצין, אדר גולין, השם יקום דמו.